יש רגעים שקוראים לנו לבוא, להיות כאיש אחד כולם, מול כאב של ילד, לתת חיבוק קטן, לעזור, לתת לעוד אדם. די לעצום את העיניים שוב ושוב ולסמוך שמישהו יעזור, כי כולנו חלק ממשפחה קרובה שקוראים לה אבא ואור, כי העולם הוא גם אנחנו, אז בוא נעיר אותו לכל הילדים כולנו, נחבק ביחד אותו חיבוק אוהב, וניתן למי שרק זקוק מכל הלב. אם נדמה לך שאין עוד שום סיכוי, אין מה לעשות, רצוי או לא מסוי, אז כדאי לדעת שהכל עוד אפשרי, שכולם כאיש אחד קסמים קוראים, כי העולם הוא גם אנחנו, אז בוא נעיר אותו לכל הילדים כולנו, נחבק ביחד אותו חיבוק אוהב, וניתן למי שרק זקוק מכל הלב.